קראת לי? אני כאן, נו, מתי מתחילים? וואי? באמת כולם כבר כאן. אז למה לא אמרת לי? הנה דודה אבישג, הנה דודה רלי, אפילו דודה יהודית הגיעה מרחוק. עזוב קובי, לא בשבילי. פדיחות קובי, עזוב. נו באמת? חייב? טוב, חייב אז חייב. קובי, יש מצב אתה זורק לי מיקרופון, נעשה את זה כמו מקצוענים בערוץ 24? אז ערב טוב חברים יקרים, וברוכים הבאים לבת מצווה של 100. אתם מוכנים? אז בואו נקבל בהמון אהבה את המשפחה הכי מיוחדת בעולם, המשפחה שלי, אבא טירן ואמא אתי, ולצידם האחים שלי, אוהד ואגם. אז תעשו להם כבוד, הנה הם מגיעים! אמא ואבא היקרים, תודה על אינסוף האהבה שאתם משקיעים בי. יום יום, שעה שעה, עוטפים אותי בים של אהבה. תודה לכם על הערב המדהים הזה. ולכם, אחיי היקרים, שלפעמים קצת חופרים ומעצבנים, אבל בסוף תמיד נשארת אהבת אחים. אוהבת אתכם, ותעשו לי הערב שמח. אז אתם מוכנים לכוכבת של הערב? שבמקרה זו אני. קובי, אתה מוכן? נראה לך שככה אני מגיעה? תן לי כמה דקות, אני מגיעה מוכנה. אתם מוכנים, קהל יקר? קבלו אותי בבקשה.